אותו 7 באוקטובר, שבו הם נחטפו לרצועת עזה, רימון חזרה, יגב עדיין שם, והמשפחה בעצם מנציחה אותם, לא מנציחה, כלומר, קוראת קריאה להחזרתו של יגב, על ידי זה שהיא בעצם עורכת אירוע מיוחד שמנציח את האהבה הזו שלהם לחיות, וזו ההזדמנות שלנו לשוחח עם נופר בוקשטב, אחותו של יגב, שלום לך. אתם שומעות אותנו, אסתר, אמו של יגב? אנחנו נסדר את זה, הן לא שומעות אותה. כן, אז גם אחותו של יגב, נופר, וגם אמו. מה שהן רוצות לעשות, ותכף אנחנו נתחבר אליהן וזה, לקיים איזשהו יום אימוץ. דרך אגב, כשהם נכנסים לממד, כשהכוחות נכנסים לממד, ממנו נחטפים יגב ורימון, הם לא מוצאים לא בבית ולא בממד, הם לא מוצאים את החיות. וזה אחד הדברים, שוברי לב, כמובן שאנחנו כואבים את החטיפה, אבל אנחנו באמת לא יודעים מה קרה שם, האם הם פשוט ירו בהם, האם הם ירו ושרפו, אנחנו לא יודעים מה קרה לחיות. אנחנו רוצים להגיד שוב שלום לנופר ולאסתר, אחותו ואימו של יגב בוכשטב. שלום לשתיכן. שמעות אותנו? שלום, בוקר טוב, תודה שזמנתם אותנו. כן. תודה שאתן איתנו. הזכרנו קודם, לפני ששמעתם, את האהבה הגדולה של יגב ושל רימון לבעלי החיים, ותכף נדבר על היוזמה המדהימה שלכן ושל המשפחה. אני רוצה קודם לשאול על שלומה של רימון, שחזרה. אז לפני שאני אתחיל, אני באמת רוצה להשתתף בצערן של המשפחות שקירים שלהן נהרגו במלחמות, ו... באמת לאחל החלמה לפצועים, שנייה לפני שנתחיל בשאלות. תודה לך על זה. כן, זה כל כך חשוב, באמת. אני מרגישה שעם ישראל, אנחנו מדינה כל כך קטנה, ואנחנו באמת פה אחד בשביל השני, וזה כל כך מורגש. מה שלום רימון? כן. אז זו תקופה לא פשוטה. אנחנו... היא חזרה אל המשפחה, היא חזרה אלינו, היא מתחילה לאט לאט להתאושש, אבל היא עברה טראומה כל כך גדולה שזה ייקח לה זמן. ובעיקר היא מאוד מתגעגעת ליגב. יגב נמצא שם, היא נמצאת פה, זה לא פשוט בכלל לאף אחד. ואנחנו נעטוף אותה כמה שצריך, ובעיקר נמשיך להילחם עד שהוא יחזור, כי היא לא תוכל להתאושש והיא לא תוכל להחלים כל עוד הוא נמצא שם. יגב ורימון חלקו את האהבה הזו לבעלי החיים וגידלו לא מעט מחיות מחמד בבית שלהם, אספו בעצם, וזה אחד הדברים הכי מדהימים, אבל לא נמצאו בעלי החיים אחרי שהם נחטפו, אני מבינה, לפחות מהכוחות. אז אני אחדד, אנחנו כן מצאנו את בעלי החיים שלהם, יש להם 5 כלבים וחתולים, באמת ביום שהכל קרה לא... הם לא היו שם, אבל יום למחרת ההורים חזרו וכן הם הצליחו לאסוף את רוב החיות. אתמול בעצם הכלבה החמישית, קציצי, שעד עכשיו הסתובבה בקיבוץ, הם הצליחו להביא אותה. יש כמה אנשים, באמת אנשים מאוד מאוד טובים, שמסתובבים ברחבי העוטף ומחלצים כלבים וחתולים עזובים שנשארו שם, והם הצליחו, הם היו איתנו בקשר עד עכשיו והצליחו להביא... אחרי מאבק ממושך וכמה ימים שהם הגיעו ולא הצליחו לתפוס אותה, אתמול סוף סוף הם שלחו לנו תמונה מחויכים עם קציצי בידיים שלהם. וואו, אנחנו מדברים על חודשיים שלא מצאו. אז כן, קציצי, הנה, אחת התמונות. קציצי, איזה סוג של כלבי? כן. שנדע. זהו, זה ככה עשה לכולם טוב, ולרימון יהיה לך חיוך על הפנים. בדיוק, אז איחדתם את משפחת החיות לרימון, עכשיו רק נשאר את יגב, אבי. כדי לראות שכולם כן. מחכים לו. אז בואו תספרו לנו, אסתר אולי ונופר, על היוזמה הזו המדהימה של אימוץ חיות. אתה אספר לאירוע? אימא פשוט האוזניה, היא לא שומעת פה, אז נופר, תמשיכי. כן. את יכולה כן. להחזיק את המיקרופון ככה שנשמע את אימא. אז תגידי לה מה כן. השאלה לגבי היום האימוץ. אז שואלים לגבי האירוע מה מתוכנן ו... ספרי. העבירה לך סתם. אז בעצם, כן, אז יגב, אנחנו בכלל, כולנו משפחה שמאוד אוהבת חיות. מאז שאנחנו ילדים, אנחנו אספנו לביתנו חיות שנפצעו, בעיקר ציפורים, תנשמות שנפלו מהעץ וטיפלנו בהם עד שעברו לווטרינר, בזים, באמת כל מה ש... כל חיה שהייתה צריכה עזרה.
ויגב ורימון המשיכו בדרך הזו ובאמת גידלו בבית שלהם 5 כלבים, אספו חתולים לביתם והם טיפחו איזושהי בועה שלהם שלקחו לעצמם כמטרה לטפל בחיות ולעשות קצת טוב בעולם. ואנחנו כל הזמן חושבים מה אנחנו יכולים לעשות במצב הזה, התקופה הזו שיגב נמצא שם ואנחנו פה ואין לנו כל כך מה לעשות, זו תקופה באמת נורא נורא קשה. אז חשבנו איך לחבר את האהבה הגדולה של יגב לחיות ואיך כן לעשות קצת טוב בתקופה הזו. ואנחנו ביום שישי נקיים אירוע אימוץ ברחבי הארץ. האירוע המרכזי יהיה פה בכיכר החטופים בתל אביב. יגיעו מיתנו לחיות לחיות לאימוץ כאן בכיכר. ובמקביל יגיעו עמותות שעובדות עם כלבים טיפוליים, כלבים שעושים טוב וכלבים בצו 8, ששתיהן באמת עמותות מדהימות ש... נכון. מראות לנו כמה כלבים עושים טוב לאנשים בתקופה. וזה יהיה גם סוג של הפנינג כזה, שאנשים יכולים להגיע אליו גם עם חיות המחמד שלהם, ולהגיע להפנינג גדול כזה של חיות. לגמרי, אנחנו נתחיל בעצם את האירוע עם תהלוכה של אנשים והכלבים שלהם, אז אנחנו מזמינים באמת את כל המשפחות לבוא עם הכלבים. אני שוקלת להגיע. ללכת איתנו. עם הכלב שלי. יאללה, מוזמנת. יפה, הנה אנחנו רואים את הכרזה, את ההזמנה. רוצים אותם בבית, יום אימוץ לאומי למען השבת החטופים. כן. למעשה אתם מייצרים כל פעם איזשהו אירוע כדי לחבר את האנשים ולהזכיר, יגב עוד שם. רימון תשתתף באירוע הזה, היא תגיע? אני מקווה שכן, אבל זה עוד קצת מוקדם. רימון, כמו כן. שאמרתי, מאוד אוהבת חיות, אז זה אירוע כזה מאוד שמתאים לכולנו ונעשה בשבילנו, בשביל החיות, בשביל יגב. אז כן, ואני אציין גם שעמותות נוספות ברחבי הארץ השתתפו ויפתחו את השערים שלהם לאימוץ במקביל, גם בשישי וגם בשבת. אז מוזמנים להגיע, לאמץ, אין כמו כלבים בתקופה הזאת כדי קצת לעשות לנו טוב. נכון, לעשות לנו טוב ולעשות להם טוב, ותודה רבה על היוזמה הזו. לגמרי. ותודה לעורכת שלנו משי שדאגה לי לאייטם כזה, כי אני אוהבת מאוד חיות, ואם אפשר לעזור גם לנושא הזה, זה ודאי טוב. תודה לשתיכן. לגמרי. תודה נופר. תודה רבה. תודה רבה. תודה, ונקווה שיגב יחזור לחמישה כלבים וארבעה חתולים שיש לו, ויתאחד עם רימון, וזו בכלל תהיה שמחה גדולה.